אני רוצה להתחיל את ההרצאה הזאת, אבל לפני כן אני רוצה לספר לכם שלפני 10 שנים נבחר מחמוד עבאס לראש ממשלת הרשות הפלסטינית, לראש ממשלה, ולאחר מכן נהיה יושב ראש הרשות הפלסטינית. אבו מאזן ומחמוד עבאס כתב דוקטורט במוסקובה בשנת 1982, ולאחר מכן על בסיס אותה עבודה הוא הוציא ספר. הספר הזה, במשך 10 שנים, איש כמעט לא דיבר עליו. הנושא הזה הוצנע מאוד. כלי תקשורת בישראל, מנהיגים, פוליטיקאים, מכונים שמתמחים בחקר השואה, מוסדות אקדמיים, עיתונאים, כולם הצניעו, ואיש לא דיבר על הנושא הזה. אני חקרתי את הנושא לפני 1.5 שנים, נתקלתי בספרו של אבו מאזן בספרייה הלאומית, כאשר חיפשתי חומר על התעמולה הנאצית, וערכתי מחקר, ועל בסיס המחקר הגעתי לכל מיני מסקנות שאני אקרא לכם כרגע. אבל לפני כן אני רוצה להראות לכם סרטון קצר, ברשותכם. ספר, בבקשה. هناك من يقول أبو مازن ينكر المحرقة. أنا ليش بقول ينكر المحرقة؟ كيف ينكر المحرقة؟ كتب كتابا وأنكر المحرقة. قرأت الكتاب سيدي لا والله صدق. قرأت الكتاب سيدي والله صدق. تفضل اقرأ الكتاب إذا كنت تقول أنا أبرحت هذه المحرقة. אז ראיתם, מחמוד עבאס אומר, אני לא מכחיש שואה. על פי פרמטר, על פי יד ושם, מי שמכחיש את השואה, לא, הכחשת שואה זה לא רק לפקפק במספרים, או בתמונות, או בכל מיני דברים אחרים. הכחשת שואה זה גם כשאתה מאשים את היהודים שהם אשמים, או שהם גרמו לשואה. ב-27 לאפריל, אם אתם זוכרים, לפחות לפני שנה, הוציא מחמוד עבאס הצהרה תקדימית על השואה, כאשר הוא כינה אותה הפשע הנורא ביותר שבוצע נגד האנושות. בעקבות הפרסום הזה, ובעקבות הסרטון שראיתם, התחזק אצלי הצורך לחקור את הנושא של הדוקטורט של אבו מאזן. קצת כמה פרטים על הדוקטורט. עבודת הדוקטורט, יש עותק אחד ברוסית, שאיש לא הצליח להגיע אליו. יושב ראש הכנסת, מר יודלשטיין, אמר לי שהוא ניסה בכל כוחו להשיג עותק מהעבודה ברוסית, אבל הוא לא הצליח. הוא אמר לי אפשר להשיג הכל ברוסיה, אבל העבודה של מחמוד עבאס לא הצלחתי להשיג. זה הספר של אבו מאזן. זה מבוסס על עבודת הדוקטורט שלו. אנחנו נתחיל עם החלק הראשון, הטענות המרכזיות שעולות בספרו של מחמוד עבאס. אני מצטט בתוך הספר: אחרי מלחמת העולם השנייה, מדינות המערב האשימו את מנהיגי הנאצים בכל הפשעים שהתרחשו במלחמה ההיא. העגלה של נירנברג המשיכה לנוע כשהיא קוצרת רודנים ורוצחים, וזאת לאחר ששותף מרכזי שביצע פשע מרכזי במהלך המלחמה הושאר בצל. וכך המדינות האלה, כלומר מדינות המערב, טיפלו רק במחצית מהאמת והזניחו במכוון את המחצית השנייה. מחמוד עבאס אומר, הציונות וראשי התנועה הציונית הם השותף המרכזי והאחראים לפשעים שהתחוללו במלחמת העולם השנייה נגד היהודים, וכי הם שותפים עם הנאצים בהשמדת העם היהודי. וכל זה כדי להגביר את העלייה לארץ ישראל ולהאיץ את הקמת בית יהודי בפלסטינה. ומסיים את הפרק הראשון מהספר שלו ותוהה, כיצד ניתן להאמין שהתנועה הציונית שיצאה להגן על העם תהפוך לאחר מכן לסיבה להשמדת העם הזה? תוהה עבאס. טענה שנייה, השואה אינה מזימה
נאצית ציונית. זה הכחשת שואה על אקסלנס. אבס אומר בספרו, המזימה הזו התגלתה כדברי הפתגם הערבי. ופה הוא מצטט פתגם בערבית, אני מניח שיש כאן דוברי ערבית, ראיתי אחד פה. אידה אכתלף הסריקון והרת הסריקה. כאשר הגנבים רבים ביניהם, הם הגניבה תימצא. הוא מספר איך התגלתה המזימה כביכול שהייתה. כאשר מפלגת, אני מצטט מתוך הספר, כאשר מפלגת מפאי, שהחזיקה בשלטון בישראל, סירבה להעניק זכויות לאופוזיציה, זו האחרונה החלה לחשוף את הנסתר ואת שיתוף הפעולה עם היטלר. אך מאחר שזה טאבו ולא ניתן לדבר עליו, כל מי שהתחיל לדבר על כך או לרמוז לזה, דמו היה בראשו. וכאן מחמוד עבאס מרחיק לכת ואומר, אחד האנשים ששילמו בחייו אשר ניסה לחשוף את המזימה הוא אדולף אייכמן. כן, אדולף אייכמן הוא נחטף מארגנטינה בגלל שעמד לחשוף את המזימה הזו. חברים, כל ישראלי יודע מי זה אדולף אייכמן, אבל אני רוצה להזכיר לכם שהספר הזה קוראים אותו, או קראו אותו מאות אלפי אנשים דוברי ערבית או ערבים. והם לא יודעים מי זה אדולף אייכמן. והם חושבים שאדולף אייכמן זה אדון ויקיליקס, מישהו שנחטף כי עמד לחשוף איזה מזימה שכביכול הייתה. אני עובר לטענה הבאה. סלקציה והסתה מצד ראשי התנועה הציונית. אני מצטט בתוך הספר. ראשי הציונות ראו ברדיפת היהודים והתנכלות להם כדבר רצוי ומקובל עליהם כדי לגרום להם לעלות לארץ ישראל. וכי כל האמצעים קשרים להשגת מטרה זו, כולל שיתוף פעולה עם הנאצים. זו פעם שנייה ופעם שלישית בפרק השני שהוא חוזר ואומר, היהודים שיתפו פעולה, הציונים שיתפו פעולה עם אדולף היטלר. התנועה הציונית ביקשה עוד קורבנות כדי להשתוות עם הקורבנות של עמים אחרים במלחמה, וזאת מפני שהיא סבורה שהעלאת מספר הקורבנות שלה תגביר את הזכויות שלה סביב שולחן המשא ומתן. כלומר, הכל פוליטיקה. אני ממשיך לצטט בתוך הספר את הדברים הקשים האלה. התנועה הציונית לא השקיעה שום מאמץ אצל מדינות המערב כדי שיקבלו את הפליטים היהודים שברחו מהתופת של השואה. היא אף הערימה מכשולים על כל המאמצים שנעשו על ידי ציבורים נוצרים. התנועה הציונית לא הסתפקה בכל זה, אלא גם ערכה בחשאי פעולות הסתה נגד היהודים, שנמצאו בארצות שהיו תחת הכיבוש הנאצי, כדי לגרום לשלטונות הנאצים לנקום בהם ולהרחיב את פעילות ההשמדה ההמונית. מחמוד עבאס טוען גם שהסוכנות היהודית הכשילה במכוון עסקאות שונות של ממשלות רומניה, ארצות הבלקן, שנועדו להציל את יהודי אותן מדינות תמורת כספים ותמורת סחורות. ראיתם את הספר, מדובר בחייל נאצי וחייל ישראלי. תמונה אחת שווה יותר מ-1,000 מילים. מחמוד עבאס לא רק רומז, אלא גם אומר. האידיאולוגיה הנאצית והאידיאולוגיה הציונות זה אותו דבר, אותו קו מחשבה. אני מצטט, כאשר דנים בחשיבה הציונית המוצהרת, אנו מוצאים כי הציונים מאמינים בתואר הגזע היהודי, כפי שהיטלר האמין בתואר הגזע הארי. התנועה הציונית קוראת למצוא פתרון שורשי לשאלת היהודים באירופה, באמצעות ההגירה לפלסטינה, גם היטלר קרא לכך. דוד בן גוריון הגדיר את התנועה הציונית כתנועת הגירה בלבד, ומי שלא עולה ארצה לפלסטינה, הוא עכשיו כופר. בפרק האחרון מהספר הוא מדבר על יהודי ארצות ערב. הכותרת של הפרק, אנטישמיות במדינות שמיות, הייתכן, שואל בציניות. עבאס טוען כך, שלמרות שלא היה שום רדיפה והתנכלות או גירוש מצד ממשלות ערב, למרות זאת ולמרות הסכסוך הערבי-ישראלי, מספר היהודים במדינות ערב הולך ופוחת. אני מזכיר לכם שזה בשנת 82-84 כתב את הספר.
עבאס מתעלם מהעובדות ההיסטוריות ומתכחש גם לסמלם של יהודי ארצות ערב, כאשר כבר החל משנות ה-40 בעיראק במסגרת הפרהוד נהרגו יהודים, במצרים ב-45, בלוב ב-45, עשרות בתי כנסת נשרפו, תימן, אלג'יר, היה טיהור אתני כנגד יהודי ארצות ערב, גם בסוריה, גם בלבנון, כל זה מחמוד עבאס לא מזכיר בספרו, אלא אומר הפך, הוא לא מבין למה המספרים מתמעטים. עכשיו החלק השני מההרצאה, וזה המחקרים שערכתי כדי לדעת מאיפה מחמוד עבאס מביא את הדברים האלה. הרי הוא לא מסתמך על שום חומר ארכיוני. בכל הספר אין מסמך רשמי מאף מדינה, אין חומר ארכיוני של גרמניה, שהמדינה הרלוונטית ביותר. הוא מסתמך על מכוני מחקר בסוריה ולבנון, על הספרים בשפה הרוסית וכיוצא כאלה. כל הטענות האלה מיותר לציין שהן משוללות יסוד, או חלקם לוקות בחסר ובדיסאינפורמציה. למרות שעבאס בעמוד הראשון של הספר, בספר שלו, הוא מביע צער על קורבנות השואה, כל הספר שלו מדובר בתעמולה נאצית של הפושע אדולף אייכמן, תוך הפצת רעיונותיו והצגתו, כפי שאמרתי, כקורבן. ספרו של עבאס מבוסס על תעמולה נאצית ונאו-נאצית שהופצה בארגנטינה על ידי גדול הפושעים הנמלטים אדולף אייכמן בשנות ה-50. אדולף אייכמן וידידו העיתונאי ההולנדי שברח יחד איתו הפרו-נאצי וילם זאסן, שני אלה ונאצים נוספים הוציאו בארגנטינה כתב עת פשיסטי ספוג רעל אנטישמי בשם דרווג, הדרך. עיתון זה עסק במערכת הסברה שמגמתה להזים את מה שהם כינו הכזה בדבר הששת המיליונים. העיתון טען כי כל זה עלילה וכי באירופה של היטלר לא היו ולא נברו תאי גזים או מתקנים לשריפת גופות, וכי לא מדובר בשישה מיליון כפי שהם טוענים. הדברים האלה זה לא ממני. מי שכתב על זה זה גדעון האוזנר, מי שהיה התובע הכללי של משפט אייכמן, מי שלימים יושב ראש מועצת יד ושם. ואני מצטט לכם מתוך ספרו של גדעון האוזנר, מה הוא כתב על אדולף אייכמן ועל התעמולה שלו. הנחת היסוד הייתה ששאלת היהודים הגיעה בגרמניה לדרגת חשיבות עליונה. אולם היו אלה היהודים עצמם שהחריפו את העימות עד שהביאו ליד ברירה. או שהתקיים העם הגרמני או היהודים. אין מקום לשניהם יחד. גרמה לכך היהדות הבינלאומית בזימה סטנית להתגרות בעם הגרמני התמים. הכל מפי אייכמן, אבל זה גדעון האוזן שכותב בספרו. עד כדי כך שלא יהיה לא מוצא אלא להשמיד את היהודים באירופה. ולמה עשו היהודים כן? כדי שיהיה להם לנותרים בחיים פתחון פה לדבוא המדינה לעצמם. זו הייתה תוכנית תופת יהודית מתוחכמת, שנסתייעה בשירותים חשאיים מסוימים, כדי שהיהדות תקבל סוף סוף טריטוריה לעצמה לאחר 2,000 שנה בלי בית. הם היו מוכנים, היהודים, להקריב את עצמם ובשרם ובלבד לזכות בקיום לאומי. זו המסקנה שאייכמן מגיע אליה בסיכום בין 14 שורות של 4,000 שנות היסטוריה יהדות. במילים אחרות, קודם האוזנר, המביא אייכמן, היהודים גרמו להשמדת עצמם. היהדות העולמית, ובראש ובראשונה הציונות, בחרו להם את אירופה כזירת מלחמה של שחרור לאומי. שדות הקרב של מלחמה זו היו מחנות ההשמדה, קבע אייכמן. כאמור הכל מתוך הציטוט של האוזנר. ראול הילברג הוא אחד מגדולי החוקרים שחקרו את השואה. הלכתי לספרייה לבדוק מאיפה מחמוד עבאס מביא את הספר הזה. מביא את הטענה שלו שרק 896,000 נהרגו. מעיון מחדש, כשראיתי את הספר נדהמתי. כך כתוב בדיוק. יהדות העולם איבדה שליש ממספרה והידרדרה משיא של כל הזמנים, המונה יותר מ-16 מיליון איש לבערך 11 מיליון. כלומר, ראול הילברג אומר 5 מיליון קורבנות. מחמוד עבאס טועה ומטעה,
תארו לעצמם כמה נזק זה נגרם וכמה אנשים חושבים שראול הילבר כתב מה שכתב. אבס פעל להטות את קוריו והציג להם את דברים שאינם מסתמכים על אף מסמך או אף עובדות. זה פשוט, זה הדבר הכי מקומם בעבודת הדוקטורט. מדוע מחמוד אבס כתב את הדוקטורט? מדוע הוא האשים אותנו? המניעים לכתיבת הדוקטורט להסתיר את העובדה שהמופתי של ירושלים הוא שבעצם הוא ששיתף פעולה עם הנאצים. רצונו של אבס להסתיר את מעשיהם ופשעיהם של אלה שבאמת שיתפו פעולה עם הנאצים והתנצרו להם זה המופתי ובמייתו. המופתי ובמייתו שגורו בברלין, שהגיע המופתי בשנת 41 מעיראק, ברח כי הבריטים חיפשו אותו, והמופתי והפמליה שלו קידמו את האינטרסים של הנאצים בכל מקום, בעיקר במזרח התיכון. אלה שהסיתו בהשראת הנאצים נגד היהודים ומנעו הגירת ילדים לפלסטינה, מי שחיים בצורה ישירה ועקיפה למותם של אלפי ילדים יהודים בשואה, אינם אלא המופתי של ירושלים, שדרך אגב, כמו שאמר הפרופסור, גם הנושא של המופתי, אתם לא רואים את זה כל יום, מאוד מוצנע, אפילו ביד ושם. מאוד מוצנע. המופתי לא מזכירים אותו, זה לא פוליטיקלי קורקט. כאן יש תמונה נדירה של המופתי, הוא מסית נגד יהודי ארצות ערב. המופתי גם פגע ביהודי אירופה וגם ביהודי ארצות ערב. זה התמונה שלו במסגד בברלין, ב-19 למרץ 43. הכשלת מאמצי העלאת יהודי אירופה. אבו מאזן טוען שהסוכנות הכשילה את הפעילות ההצלה. המופתי, כזכור לכם, הוא שמנע להציל יהודי אירופה, והוא שלח מכתב לשרי חוץ הגרמנים, הרומני, ההונגרי והבולגרי ביוני 43 ואמר להם ככה. ולמה אמר פולין? כי כבר בשנת 43 הוא ידע על השואה וידע שמי שהולך נוסע לפולין לא חוזר משם. סיכום ומסקנות. אבו מאזן שולח כתב אישום נגד הציונים ונגד הציונים. מדובר בספר העוסק לא רק בהכחשת שואה, אלא גם מתעלם מסבלם של יהודי ארצות ערב. מדובר בספר מגמתי, תעמולתי, רווי מסרים אנטישמיים, סמויים וגלויים, שעוד לא נמכר בבינות ערב ואף נלמד משטחי הרשות הפלסטינית. שלא לדבר על אלפי הקוראים שנכנסים לאתר האינטרנט האישי של מי שנתפס בעיני רבים כנשיאה של פלסטין וקוראים את הספר.
על כל זה ידידי גולן ברהום עוד מעט יספר לכם על המאבק שאני וגולן מנהלים בסיוע של כמה חברים מבר אילן כדי שיסיר את הספר שלו.